שותפות באמת בלתי אפשרית. פלסטיני, איש אש"ף, שמוכן להצטלם עם מתנחל. ובמופח, מתנחל שמוכן להצטלם עם מחבל. מוחמד ביירותי מרמאללה ואליעז כהן מכפר עציון מנסים לשכנע אותנו שאת הארץ הזאת לא ניתן לחלק. מה יקרה עם אבו מאזן? יחתום על הסכם שאתם מקבלים מדינה פלסטינית בגבולות 67 וגדר גבוהה כזאת בינינו לביניכם. מה יקרה? תשמע, קודם כל אנחנו נקבל את זה. כאש"ף אנחנו מקבלים את זה. אבל הגדר הזה לא יפתור את הבעיה. יום יום הפלסטינים עוברים מעל הגדר הזה ומתחת שלו, והוא לא נותן לכם הבטחה, הוא רק עושה מה שהוא מכוער. רק תסתכל. ענוף יפה מאוד, והגדר הזה מכבן את הכל. עם כל הכבוד לנוף, הביטחון שלי יותר חשוב. אני אמרתי לך, זה לא יעזור לביטחון שלך. אני מתערב אותך שאני חצי שעה תמצא אותי בתל אביב. אני חושב שבעיקר מה שרואים כאן, כמה הכל מעורבב, מסובך אחד לשני, קרוב אחד לשני, ובאמת גדר היא לא... היא פצע בתוך הנוף, אבל יותר מזה היא לא... היא לא משפיעה, היא בטח לא תיצור שכנים טובים יותר משני העברים. אם יהיה ירי, כן. כמו שהיה באינתיפאדה השנייה, ועבר לנו מעל הראש, וגילו, וכביש המנהרות וכל זה, שום גדר לא תמנע את הדבר הזה. ביירותי וכהן הם בין מוביליה של תנועה חדשה בשם שתי מדינות מולדת אחת. עקרונות הפתרון שהיא מציעה לסכסוך גובשו בארבע השנים האחרונות. במאות מפגשים שהתקיימו בפרופיל נמוך משני עברי הקו הירוק. בין הפעילים בצד הישראלי בולטת קבוצת מתנחלים מגוש עציון שתפיסותיהם השתנו. לקח לי זמן להשתחרר מהפחד במדינה פלסטינית, כי גדלתי על הפחד הזה, גדלתי על המוטיבציה איך למנוע את ההקמה של הדבר הזה. הלא חלק מה שאנחנו רואים לפנינו ומסביבנו, ורואים התנחלויות שהם חלק ממני ואני חלק מהם, חלק מהמוטיבציות שלהם היה למנוע. מדינה פלסטינית. מאיר יהושע הגיע לקיבוץ הדתי כפר עציון בגיל 21. עם השנים הוא הגיע למסקנה שהמציאות הנוכחית לא יכולה להימשך. אנחנו רואים את השכנים שלנו כאויבים, כחשודים, ולא רואים אותם כפרטנרים לחיים. אני חושב שזה בלתי נסבל, כי זה החיים שלהם. לא מתפתחים לא בקצב כמו שלנו, ולהפך, עצם ההימצאות שלי פה במידה מסוימת חונקת את ההתפתחות שלהם. הרעיון המרכזי הוא לא המצאה חדשה. אתם די מכירים את המודל מהאיחוד האירופי. בפינת העולם שבו אנחנו חיים, זה נשמע אוטופי למדי. היוזמה שלנו בסופו של דבר היא די פשוטה. אנחנו מדברים על שתי מדינות, מולדת אחת. שתי מדינות עצמאיות, ריבוניות, ששייכות למבנה על, קונפדרציה, איחוד, השם פחות חשוב, שיש ביניהם יחסי גומלין חזקים, כמו גבולות פתוחים, ביטחון משותף, בית משפט אולי לזכויות אדם משותף. בסופו של דבר, בסופו של תהליך, אני לא אומר מחר בבוקר, כל אחד יכול לחיות היכן שהוא רוצה. יהודי יכול לחיות בכל מקום בארץ, במקום שהוא קורא לו ארץ ישראל, ופלסטיני יכול לחיות בכל מקום שהוא קורא לו פלסטין. בסופו של דבר, זה הרעיון. לאוזניים ישראליות, החלק הקוסם ברעיון הזה, הוא שלא יהיה פינוי כפוי של רוב ההתנחלויות. מאחוריך התנחלות אפרת. ראיתי את זה. גרים בה קרוב ל-10,000 יהודים מתנחלים. נכון. מה יקרה עם אפרת בחזון שלכם? נתחיל מההתחלה. הישראלים שרוצים לחיות בארץ פלסטין, במדינה הפלסטינית, הם יכולים לחיות בכל מקום שרוצים, אבל אלה יהיו כפרים ערבים שתחת שלטונות וריבונות ערבית מלאה, ויהיו מאוכלסים לא רק ביהודים, אלא כל מי שרוצה לגור בו שיגור, וכל ישראלי שרוצה לגור ברמאללה ובית לחם שיגור. אפרת הוקמה על אדמות של אל-חדר. אנחנו נחפש פתרונות לעניין הזה. אני לא אומר לך שאנחנו שגרי 10,000 אנשים שישארו. קודם כל, הם יפסיקו להיות מתנחלים, גמרנו את זה. שנית, הם יהיו אזרחים ישראלים שחיים בתוך המדינה הפלסטינית, או הם בעלי אזרחות פלסטינית, גם זה מקובל.
אולי תתפלאו לשמוע, אבל הרב שלמה ריסקין, רב ההתנחלות אפרת מיום הקמתה, תומך ברעיון והעניק את ברכתו לכנס התנועה החדשה שיערך ביום חמישי הקרוב בגני התערוכה. עצם הרעיון של מולדת אחת ושתי מדינות יכול להיות הברייקטרו, הפריצת דרך. יש לכם זכות ויש לנו זכות, אתם ואנחנו היורשים של אותו אברהם אבינו. מי שרתם את הרב ריסקין ליוזמה הוא הנכד שלו, עדן ריסקין, בן 18 בסך הכל. אני נורא התחברתי לפתרון הזה, דווקא למקום שפתאום השלום יכול לבוא גם עם מתנחלים. ומתנחלים לא רוצים, איזושהי אמירה שמתנחלים לא רוצים פחות שלום מאנשים אחרים. למה אתה לא מאמץ את הפתרון ש... הימין רוצה להכיל את הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון? המשמעות של זה, זה מדינה דו-לאומית. מדינה דו-לאומית לא מבטאת את הזהות היהודית של מדינת ישראל. איזה זהות יהודית תהיה לך תחת שלטון פלסטיני? במסגרת הזמן אני נשאר אזרח ישראל. זה שאני גר בפלסטין לא אומר שאני לא יחגוג את יום העצמאות הישראלי, ולא יצביע לכנסת הישראלית, ולא יהיה חלק ממרקם החיים הישראלי. האם אתה מוכן לחיות כאן בכפר עציון, ששוטר התנועה שיעצור אותך כשאתה יוצא מהיישוב הוא פלסטיני? זה קשה. אני מוכן להיכנס לתהליך הזה, זה ריזיקה. אני לא יודע בדיוק איך הוא יראה בסוף. כשהולכים למשהו חדש, לכיוון חדש, אז יש ריזיקה. המצב הנוכחי הוא גם ריזיקה. למה להתעקש לגור כאן? אם הגבולות פתוחים ותוכל לבקר בחברון שיקרה לך, אז תגור בפתח תקווה. שמע, להיות חלק מתהליך שעושה הרחבת הלב, לא רק הרחבת הארץ, ותיקון חברה ויחסים יותר טובים, זה נותן את כל הטעם לחיים פה עכשיו. אז רווח לכולנו, לא נאלץ לעקור את המתנחלים, אבל יש צד שני למשוואה. אלה הם הבתים, למעלה קצת. 6 קילומטר צפונית לקריית גת, בין המושבים סגולה ונחלה, נמצאים שרידי הכפר סומל. תסתכל, זהו הבר. אמרתי לך שיש הבר. המשפחה של אמא שלי הייתה במקום הזה כמעט 1,000 שנה. זה בטוח, לפי היסטוריה. אתה יודע איפה היה הבית שלכם? בטום, לא, לא. אני לא מתקיע את הבית שלי, כי אי אפשר לזהות. אתה הכל הרוס. בירותי עצמו כבר נולד בבית לחם, 6 שנים אחרי הנכבה. אני רוצה לקחת קצת חול. אני שולח את זה לרבת עמון, למשפחה שלי. הם ישימו את זה במקום מה, לזכור, סומל, ולא לשכוח. המשפחה נדדה לירדן, ומשם הוא הסתנן חזרה לגדה כדי להקים תאי טרור. נתפס, ישב 10 שנים בכלא, היה בסוריה והיה בלבנון והיה בתוניס, וכשחזר אחרי אוסלו מונה לסגן מושל ג'נין. תן לי להבין, מה אתה מצפה? אתה מצפה לחזור לכאן? סומל, לא צריך, במקום הזה אפשר לבנות עוד כפר, מה זה? יש פה דחבורים, יש הרבה דברים שאפשר לבנות את המקום הזה עוד פעם. סיגולה שתשאר על האדמה של סומל. אני לא אומר לך שאני רוצה לקח את סיגולה מערבה או מזרחה, שתשאר נחלה. אנחנו רוצים לתקן, ליישר אבלים ישנים, בלי ליצור אבלים חדשים. על פי היוזמה, בהתאם לאחוז האזרחים הישראלים שיבחרו להישאר בפלסטין, כך יהיה אחוז האזרחים הפלסטינים שיוכלו לגור בישראל. זאת אומרת, אם יהיו 100,000 ישראלים, עקשנים שיבחרו להישאר תחת ריבונות פלסטינית... למה לא עקשנים? אולי אידיאליסטים, אולי כאלה שאוהבים את הארץ. לא עקשנים. אנשים שאוהבים את הארץ באמת, וחשובה להם הארץ, וחשוב להם במקום הזה. אז כתוצאה מכך, הפלסטינים יזכו להכניס לישראל כמה? אני לא רוצה להשתמש גם במושגים אלה של להכניס. הארץ הזאת משותפת לנו. הארץ הזאת, אנחנו חיים בה יחד. זה לא סכסוך טריטוריאלי בין שתי מדינות שרבות על איזה שטח גבול. אנחנו שני עמים
שחיים בארץ הזאת, ושני עמים מרגישים שזאת הארץ שלהם, הם מרגישים שכולה שלהם, היהודים מרגישים שכולה שלהם, מהנהר עד הים, כולל שכם וכולל חברון וכולל בית לחם, והפלסטינים מרגישים שכולה שלהם, כולל יפו וחיפה ורמלה. לכן זה לא עניין של להיכנס, צריך להחליף קצת את המושגים. אנחנו לא יכולים לבוא עם המושגים של היום ולדמיין עולם עתידי. אבל בסופו של דבר, שהשינויים האלה קורים, הם פתאום נראים הכי טבעיים שיש. אבל למה לא להפריד לגמרי? אין לי שום דבר נגד הפרדה. אבל ניסינו את זה. ניסינו את זה. לפני 23 שנה, ההנהגות של שני עמים, לא כמה תימהונים, ההנהגות של שני עמים אמרו, בוא נלך להפרדה. אנחנו פה, הם שם, חומות גבוהות, שכנים טובים. כל המלל הזה, זה לא קרה. גם ההפרדה החד צדדית לא הביאה שקט לא לנו ולא להם. זה לא עובד. עוד לא דיברנו על ירושלים ועל הגבולות החיצוניים של הקונפדרציה, ועל עוד אלף דברים שיצטרכו להסכים עליהם שני עמים שאמורים לחיות יחד אחרי 100 שנות דמים. ב-1929 עוד לא הייתה מדינת ישראל. גם עוד לא הייתה מדינת פלסטין. נכון. לא היה שום דבר שחיים. וחיו יהודים בתוך האוכלוסייה הפלסטינית, ואנחנו יודעים איך זה נגמר. אז זה מה שהחברים שלו אומרים, אתה נאיבי, אתה בסוף תגמור על האנקול בחברון, כמו תרפת. אבל מהפחד הזה, מהפחד של לגמור על האנקול בתרפת, שהוא פחד שמשתק אותנו כבר כמעט 100 שנה, מהפחד הזה בדיוק אנחנו צריכים להשתחרר. סלח לי, איזה אבל... יהודי שפוי שהוא כן. לא משורר, ירצה לחיות... אל תנסה להפוך אותי להזוי. אני חושב שמי שהזוי, זה מי שנותן לפחד לנהל אותו. ביבי נתניהו, הזוי. בנט, שקורא לפלסטינים... למה שיהודי... שקורא לפלסטינים רסיס בישבן, הזוי. לקרוא לעם שלם שחי כאן, לקרוא לזה רסיס בישבן, לקרוא... הם הזויים. אנחנו הורגים אחד את השני, אנחנו הורגים את עצמנו, וכבר לא יכולים לדמיין מציאות אחרת. ואז מישהו אומר, זה הזוי על מה שאתם מדברים. הזוי המציאות שאתם חיים בה. שאנחנו חיים בה. שאנחנו פלסטינים וישראלים חיים בה. זה הזוי.